השם ירושלים ותורה בישראל. שלום עליכם. השבת אנחנו מתחילים בתחומה שמות, והשאלה המפורסמת והברורה מאליה בתחילת פרשת שמות, או בתחילת החומש, היא מדוע אנחנו חוזרים על רשימת היורדים למצרים. הרי הרשימה הזאת נרשמה בחומש, בפרשת ויגש, שבעים יוצאי ערך יעקב שיורדים למצרים. ומדוע אנחנו חוזרים עליה עכשיו כעת בפתיחת פרשת שמות. השפת אמת מתייחס לשאלה זאת ומסביר שיש פה רצון להראות שאותם אנשים שירדו למצרים באופן גאולי, אותם אנשים שירדו למצרים, בני יעקב שירדו מבחירתם, הם אותם אנשים שהיו שם והיו שם גם בזמן הגלות. אומר השפת אמת, והוא להראות כי אין הגלות במקרה ולעונש בלבד. אבל בני ישראל נזרעו לתקן כל הלא המקומות. ולכן שבטי עליון יש שורש בשמותם בעניין הגלות ובעניין הגאולה. והם תיקונים לעת הגלות ולעת הגאולה. אומר השפת אמת, זה אותו אדם, זאת אותה מהות. שמה? שמתמודדת עם גלות, אבל שורשה נעוץ בגאולה. ובעצם אומר השפת אמת, זה משנה את כל ההבנה שלנו ביחס לגלות. שלא נחשוב שגלות זה רק עונש, שלא נחשוב שגלות זה מצב של שפלות של האדם, שבו הוא במדרגה נמוכה יותר, שבו הוא בעצם מופיע בצורה נמוכה. אומר השפת אמת, לא. ההבנה שלנו היא שעם ישראל בפלא התקיימותו ובפלא מציאותו בעולם, יש לו פשוט שני מופעים. יש מופע שבו השם מתגלה אלינו בצורה גלויה. בצורה משמחת, בצורה שבה כל הכוחות שלנו יוצאים על הפועל, וזה מצב הגאולה. אבל יש מצב שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בצורה שמנמיכה את הופעתנו החיצונית, שמצבנו החומרי הוא נמוך. וזה מצב הגלות. וזה דבר, יכול להיות מובן רק אם נבין שזה אותו אדם בדיוק. אלו אותם אנשים, מהותה של ישראל, מהותם של ישראל לא משתנה. הוא אומר על אמת, זה כן גם אצל יוסף, ולכן כתיב יוסף היה במצרים, ופרשוך חז"ל אומר על אמת, הוא יוסף שהיה עבד, והוא שנעשה מלך שלא נשתנה, כי היה בהיותו יהיה. Yeah. כלומר, הוא נשאר אותו אדם, וזאת אותה מציאות. וזה גם כנראה סודה פקוד יפקוד. המובן הכפול, שלכל דבר יש מופע כפול, יש לו מופע של גאולה ומופע של גלות. ואנחנו נחזים וסמוכים ובטוחים שהשורש של הדבר הוא בהופעה המשמחת שלו, בהופעה המלאה שלו, וככה הוא שורד. את הגלות. לכן אנחנו חוזרים על שמותם של האבנים, חוזרים על שמותם של משפחת יעקב, לתוך ההבנה שלעולם מציאותם היא שלמה, גם במצב קשה של גלות. שבת שלום.